אוקיי, חבר'ה, אז חיברנו את הטלפון שלי לגזר. כן. זה עובד, חברים, זה עובד. כן, זה גם עובד. עובד. אוקיי, זה מתאים לי כרגע את הטלפון. גזר. אוקיי, הגענו את זה בתפוח אדמה. זה פחות עובד ממנו, כאילו זה פחות מהיר, אבל לרוני אין תפוח אדמה. רק שתדעו שאנחנו עשינו חורים בתוך הגזר. כן, אני לא יודעת שבגלל זה, זה אולי פחות עבד, אבל... אבל זה עובד? ממש. ממש. לא, עכשיו הטלפון שלי, אני קצתי בטינה. אז יאללה, יש לך משהו להגיד? לא. טוב, אז... כן, עובד לגמרי.